שמחתנו, השר זאב אלקין הגיע, אז אודי דודי ינעים לנו את הזמן אחר כך. השר לענייני ירושלים ואיכות הסביבה, השר זאב אלקין, הוא מהראשונים שקפצו למים בתמיכה בהחלת הריבונות ביהודה ושומרון, והוא מטובי המסבירנים של התפיסה. השר זאב אלקין, בבקשה. נו, קודם כל ביקש חברי הטוב, השר יריב לוין, להתנצל. שנינו היינו, כפי שאתם יודעים, בישיבת קבינט עד עכשיו, אז רק אחד משנינו ברגע שהסתיימה הצליח להגיע, אבל היות ודעתנו דומות, אז אני אנסה לייצג. אני שייך לזן הולך ונכחד של שרים, חברי קבינט, שלא מדבר על ישיבות קבינט, לא בתקשורת ואפילו לא בכנסים סגורים מהסוג הזה, כי אני מאמין שזאת הדרך הנכונה. אבל לענייננו, אנחנו כאן בכנס הריבונות הרביעי, ואני גאה על הכבוד של ההזמנה לקחת חלק בכנס. זה כבר לא כנס ראשון שאני מדבר, ואני חושב שבהחלט, כפי שציינתי אפילו סביב האירוע שהיה פה בפתיחה, אני חושב שאין ספק שיש הצלחה גדולה למהלך הזה, שהכנסי הריבונות הוא נדבך חשוב בו, ששיח על הריבונות הישראלית ביהודה ושומרון הפך למרכיב משמעותי ומרכזי גם בשיח הפוליטי וגם בשיח המדיני במדינת ישראל. זה ללא ספק הישג גדול של השנים האחרונות, וצריך לברך את כל העוסקים במלאכה הזאת שהלכו עם הרעיון הזה, שבתחילת הדרך היה נראה כרחוק מאוד, והאמינו בכך שזה הרגע הנכון לשים אותו במרכז השיח ובמרכז הבמה, וללא ספק הצליחו. ואנחנו כבר למדנו לפעמים דווקא מדוגמאות שליליות, כן, שמה שמתחיל כמרכז השיח בסוף גם מביא לתוצאות. ואם שמאל קיצוני הצליח בפרויקט, לפחות ברמת השיח של מדינה פלסטינית וכל הרעיון של אוסלו, שהתחיל מדברים שהיו עד כדי כך בקצה שהיו אפילו אסורים בחוק הישראלי, ולצערי הפכו למציאות שמדינה פלסטינית ברוך השם עוד לא, אבל הסכמי אוסלו למציאות שמלווה את החיים שלנו כאן יותר מ-20 שנה. אז אני מאמין גדול שגם כאן רעיון שהוא הולך ומתנחל ביותר ויותר לבבות, כן, אנחנו התנחלנו על הקרקעות, עכשיו אנחנו מתנחלים עם הרעיון הזה בלבבות. הרעיון הזה בסוף יביא גם לתוצאות מעשיות בשטח, כי זה גורלם של רעיונות גדולים ושל אנשים נחושים שמקדמים אותם, וישר כוח גדול על המאמץ. אני הסתכלתי על חלק מהדיונים, הייתי אמור לדבר בפתיחת הכנס, בסוף אני מדבר פה באמצע, אבל עדיין התכוננתי לדבר דברים שיותר מתאימים לפתיחה. הסתכלתי על התוכנית וראיתי שחלק מהדיון שמן הסתם כבר היה ועוד יהיה, הוא בין השאר השאלה מה יותר נכון, כן, הריבונות בפעימה אחת או ריבונות בשלבים. ואני חייב להגיד שלי יש תפיסה מאוד ברורה בעניין הזה, אני כבר כמה שנים הולך איתה בעקביות, דיברתי על כך נדמה לי בכנס הריבונות הראשון, ודעתי לא השתנתה, למרות שדווקא בתקופה הזאת אני אסיים היום בדברי הזהרה מסוימים, אבל עדיין דעתי הבסיסית לא השתנתה. ואני חושב שהרעיון של התקדמות בריבונות בשלבים הוא רעיון מאוד מאוד נכון, והוא מהפכה שלמה שהתרחשה בימין הישראלי, שפעם פחד מהמהלך הזה והיום הוא הפך לנחלת הכלל. כן, אני כבר אמרתי לפני שבועיים במקום אחר שזה שבצלאל סמוטריץ' הוא זה שהגיש את החוק על החלת ריבונות על מעלה אדומים בלבד כצעד ראשון, זה סימן גדול של המהפכה הזאת. ואני חושב שזה רעיון נכון, כן, אני אמרתי שבנושא הזה כדאי לנו ללמוד מהפלסטינים, שבשיטה הזאת של שיטת הסלאמה השיגו לא מעט ב-20 השנים האחרונות, והגיע הזמן שגם אנחנו נתחיל להשיג ולהתקדם במימוש של השאיפות הלאומיות שלנו. ולכן כל מקום שאפשר להכיל עליו ריבונות ביהודה ושומרון צריך לעשות את זה, זה חובה, זה מצווה, וזאת המשימת השעה
גם בזמן הזה, דווקא בימים האלה בזמן הזה, זאת משימת השעה אולי יותר מאשר אי פעם. הדבר השני שככה בולט בתוכנית של הכנס הזה, אני חושב שהמארגנים שלו נתנו לו כותרת, אפילו נתנו לו ביטוי בכותרת, כשקראו לו ריבונות עם אחריות, זאת השאלה הגדולה, מה קורה עם האוכלוסייה שחיה בשטח שעליו מכילים ריבונות. כן, אנחנו נוטים הרבה פעמים לדבר על המימוש השאיפות הלאומיות שלנו, על החלת הריבונות של מה שאנחנו מאמינים בסופו של דבר צריך להיות על כל שטחי יהודה ושומרון, אבל אנחנו בדרך כלל נוהגים לברוח מהשאלה מה יקרה עם האוכלוסייה הערבית שמתגוררת ביהודה ושומרון, כי זאת שאלה לא פשוטה ואתגר לא פשוט, וכידוע למה צריך להתעסק עם אתגר לא פשוט אם אפשר להימנע מכך. ואני דווקא רוצה לברך את מארגני הכנס על כך שהם שמו על זה דגש לא מבוטל לשאלה לא פשוטה הזאת. אגב, אין תשובה פשוטה אחת, יש כל מיני מודלים וכל מיני רעיונות, אבל אני חושב שהימין הישראלי עדיין חייב לעצמו שיח מאוד מאוד רציני בסוגיה הזאת כדי לזקק ולחדד את התשובה שרובנו נוכל להתאחד סביבה, ולכן השיח על זה כאן הוא מאוד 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 נכון. אני חושב שהשיח הזה מחייב אותנו גם להתבונן במקום אחד שבו החלנו ריבונות מעבר לקווי 67 ביהודה ושומרון, וזה ירושלים. אני לא ארחיב כאן היום, יש כנס בשבע בנושא ירושלים שאני אדבר בו בדיוק על הסוגיה הזאת, אבל אני חושב שבהחלט כל הדיון שלנו על השאלה מה נכון לעשות ומה איך פותרים את האתגר של האוכלוסייה הערבית שמתגוררת בשטח שבו אנחנו רוצים להחיל ריבונות, אנחנו חייבים לבדוק את המודלים שאנחנו דנים עליהם סביב מה שקרה במזרח ירושלים. ואני אקדים את המאוחר, כפי שאמרתי אני ארחיב על זה מחר, אבל אני אקדים את המאוחר ואגיד שלצערי אנחנו החלנו ריבונות על מזרח ירושלים אבל עוד לא יישמנו אותה בהרבה מאוד מובנים, וכאן כל מי שמאמין בהחלת ריבונות ביהודה ושומרון, אני חושב שצריך להיות רתום ליישום מעשי של הריבונות הישראלית במזרח ירושלים עם כל מה שכרוך בכך, גם בשליטה האמיתית וכל מה שכרוך בכך מצד אחד, וגם בהשקעה האמיתית וכל מה שכרוך בכך בצד שני. זה אתגר של הימין הרבה יותר מאשר זה אתגר של השמאל. אני רואה לעצמי כשר ירושלים אחד מהאתגרים המרכזיים בכך, ואנחנו צריכים להוכיח שאנחנו אכן מסוגלים להחיל ריבונות עם אחריות עם כל מה שיוצא מכך. הנקודה הנוספת שאני רוצה להתייחס כאן היום היא קשורה ולא קשורה לסוגיה הזאת של האוכלוסייה. אני חושב שהרבה פעמים הקדוש ברוך הוא לימד אותנו כאן באזור הזה ובארץ הקדושה הזאת ש הרבה דברים קורים לנו גם כשאנחנו אולי עוד לא מספיק מוכנים ובלי שתכננו, וחלק מאתגרי הזמן. הרי אנחנו חזרנו לירושלים וליהודה ושומרון בצורה לא מתוכננת. אף אחד לא תכנן ב-67 שאנחנו הולכים לכבוש את יהודה ושומרון וירושלים, וללא אדיבותם של הירדנים שפתחו עלינו במלחמה באותו אירוע לא היינו מגיעים לניצחון הגדול של מלחמת ששת הימים, ולא היינו מחדשים את אחיזתנו בשטח שהוא לב ליבה של ההיסטוריה ושל המורשת היהודית. והרבה דברים חשובים קרו במקום הזה, בין השאר לא רק בגללנו ואולי רק בזכויות, במעט הזכויות שהיו לנו, אבל קרו בגלל הצד השני. ואני שייך לאלה שחושבים שגם אם אנחנו היום מנסים איכשהו לברוח מיישום של העניין של הריבונות, כי זה באמת מהפכה גדולה ושינוי גדול בשיח שלנו ובמעשה שלנו גם מול הזירה הבינלאומית, גם אם נרצה או לא נרצה, ערבי ארץ ישראל, ערבי יהודה ושומרון ישימו בפנינו את האתגר הזה בגדול. כי לדעתי, ואמרתי את זה בעבר ואני חוזר ואומר על זה, אני חושב שימיה של או שנותיה או חודשיה, כן, איך שזה לא יצא, של הרשות הפלסטינית הם ספורים,
והיא לא תצליח לשרוד את היום שאחרי אבו מאזן, ולכן גם מי שלא ירצה להתעמת עם הצורך של החלת הריבונות, פשוט לא תהיה לו ברירה, ואירועי השעה שיכולים לקרות מחר, ויכולים לקרות בעוד חודש או בעוד חודשיים, ומקסימום בעוד שנה, שנתיים, יחייבו את מדינת ישראל להכיל את הריבונות הישראלית על יהודה ושומרון, ולהתמודד עם מציאות חדשה לחלוטין. ולכן בעיניי ניסיונות של הנשמה מלאכותית של הרשות הפלסטינית, שכל כך התרגלנו לשטנץ הזה ב-20 השנים האחרונות, לא יצליחו, ואנחנו נצטרך להתרגל למציאות חדשה. היא תהיה לא פשוטה, היא תאתגר אותנו לא מעט, כולל את ההתיישבות ביהודה ושומרון בראש ובראשונה, אבל היא בסוף תחייב את מדינת ישראל לעשות דברים גדולים. ולסיום, אני חושב שבתקופה כל כך חשובה שבה אנחנו נמצאים, של בניית השיח מחדש סביב כל מה שקשור ביהודה ושומרון, גם בגלל השינויים האלה שהולכים ומתרחשים בקרב ערביי יהודה ושומרון, גם בגלל השינויים בשיח הפנימי כאן אצלנו במדינת ישראל, וגם בגלל השינוי שהיה בחילופי ממשל בארצות הברית, בימים האלה חשוב מצד אחד לראות את ההזדמנות, וזאת הזדמנות גדולה לקחת את רעיון הריבונות מהשיח ומהרעיון למציאות, ויכול להיות שהשנים הקרובות הן שנים קריטיות מבחינה הזאת, אבל גם כדאי להיות ערים לסכנות, ואני חושב שגם על זה כדאי לומר כמה מילים. דווקא בתקופה הזאת אני חושב שקידום הריבונות בשלבים, שאני בין גדולי המאמינים בו, יכול גם לאתגר אותנו לא מעט, כי יכולים לצוץ כל מיני רעיונות שהתקדמות בריבונות בשלבים יכולה להיות או צריכה להיות מלווה בוויתור שלנו על חלקים בארץ ישראל. ואני חושב שחשוב מאוד להבחין בין שני הדברים האלה. אנחנו עלולים למצוא את עצמנו מאותגרים בתפיסות מהסוג הזה דווקא בעידן החדש, כן? ואני חושב שכדאי מאוד גם להבחין בהזדמנויות, ואנחנו טובים בזה, אבל גם להבחין בו בזמן הנכון בסכנות, ולדעת להתמודד איתם, ולדעת להפריד בין שני הדברים האלה. ריבונות בו בשלבים, בכל מקום בארץ ישראל, איפה שאפשר, כן. ויתור על הזכויות שלנו ועל השאיפות הלאומיות שלנו על כל חלק בארץ ישראל, כתמורה לריבונות בשלבים, חד משמעית לא. כן, זאת בעיניי הנוסחה שצריכה ללוות אותנו. ולסיכום דבריי, אני שוב רוצה לברך את כל המשתתפים בכנס הזה שהולכים ומתמודדים פנים מול פנים עם הסוגיות הלא פשוטות שהעידן הזה, הריבונות, מציב בפנינו. ואני יכול רק להבטיח לכם שאני, יחד עם חבריי שרואים את עצמם כשליחים נאמנים של הציבור הנפלא הגדול שגודש את העולם הזה, הרבה יותר גדול מכל מיני כנסים אולי קצת יותר מפורסמים וקצת יותר נחשבים בעיתון לאנשים חושבים, כן, מכירים עיתון אחד כזה, אני חושב שהעולם הזה מוכיח עד כמה רעיון הריבונות הוא היום נוגע להרבה מאוד אנשים שבאים לכאן, מתעניינים בזה, והוא מוכיח עד כמה המהלך הזה אי אפשר לעצור אותו, ובסופו של דבר הוא ייקח את הרעיון הנכון והגדול הזה ויהפוך אותו בעזרת השם למציאות של חיינו. תודה רבה.